צהריים טובים. צהריים טובים. היום יום רביעי, 23 בינואר 2019, ואנחנו בביתה של רות סנדלר במושב בני עטרות. לבית לוז'ינסקי. לבית לוז'ינסקי במושב בני עטרות. רות, בטרם תספרו לנו, ספרי לנו על חייך, ספרי על השורשים שלך. היום זה קשה. את יכולה, על הסבא והסבתא שלך, את יכולה לספר? על הסבא והסבתא שלי? כן, מי הם היו? הסבא והסבתא שלי באו, הם היו מרוסיה. מה היו שמותיהם? מה היו שמותיהם? אבא של אבא היה, נראה אם אני עוד זוכרת כרגע. אבא של אבא היה שמו יואל, והאימא בתיה. בתיה. ומאיפה במקור האבא של אבא? בוברויסק. בוברויסק. יפה. ובמה עסק יואל? מה הוא היה, ממה הם חיו? אני חושבת שהם חיו מעצים, משהו. מסחר בעצים? עצים. עצים. ומהצד של אמא שלך, מהשם משפחה, מאמא מהבית? קובנר. קובנר. מאיפה? גם מבוברויסק? על אמא שלי נעת הרבה פחות ממה של אמא שלי. מה השם של ההורים של אמא שלך? האמא הייתה שמה סוניה, והאבא אני אפילו לא זוכרת. לא זוכרת את השם של אבא של אמא שלך. לא. וממה הם חיו? אני חושבת שאותו דבר. אותו דבר. על המשפחה של אמא שלי אני יודעת הרבה הרבה פחות. הם באו לארץ, אמרו, מתחילים חיים חדשים, לא מספרים, רוסיה זה משהו אחר. מתי הם עלו לארץ? מתי הם עלו לארץ? ב-1900. רגע, 20 או 21, שהוא נולד ב-19, הם עלו ב-1920. עלו ב-1920. ההורים של אמא שלך, או ההורים של אבא שלך? אבא שלי ואמא שלי עצמם. עצמם, עלו ב-1920. עלו לארץ ב-1920? ההורים של אבא שלי ואמא שלי, אני לא יודעת, ההורים שלי עלו ב-1920. הם התחתנו בארץ? לא, הם באו עם ילד, עם תינוק בן שנה. בן שנה, הבנתי. ואיפה גרו בימים הראשונים שלהם בארץ? הם הסתובבו, היו באוהלים בראשון ובפסח תקווה התגוללו בארץ. התגוללו. והאוהל היה נופל עליהם, על התינוק, החכה לך שני תינוקות בלילה, ברוח. וממה הם התקיימו? מעבודות, אני יודעת, פה סלילת כבשים ופה כל העבודות שהיו. הם היו בגדוד העבודה? הם היו בגדוד העבודה? של טרומפלדור, שהקים את תל יוסף? הם היו בגדוד העבודה? לא היו בתל יוסף. לא, הם היו אבל בגדוד העבודה, את יודעת במקרה? אני חושבת, אני לא בטוחה. לא בטוחה. אז נולד בארץ תינוק נוסף. עוד שני תינוקות נוסף. שניים. מי הם? מה השמות? אלה שבא... זה שבארץ, בחוץ לארץ, שמו היה שאול, והוא נולד ב-1920, 21, רגע אחת, 19. אוקיי, והשני? דינה נולדה ב-21. אחרי שהם כבר עלו לארץ. כן, כולנו כבר למה. ומי אחריהם? אחריהם? אחרי דינה. רגע, דינה שנתיים אחרי שאול. כן. מיכה שנתיים אחרי דינה.
אז ב-23? כן. ואחרי זה? אני ב-26. וזהו? נסגר? נגמר. לא מספיק לאף. ואיפה הם גרו בזמן הזה? כשבשנים הראשונות, איפה הם גרו? הם היו, הם נדדו, אמרתי לך, פה פעם בראשון, בפתח תקווה, איפה שהיה עבודה. איפה, כן. ומה הזיכרון הראשון שלך? מה את זוכרת דבר ראשון מהילדות, הכי, הכי מוקדמת? לא יודעת. מה? את לא זוכרת, הלכת לגן, היה לך גננת? או, עד שהייתה גננת. הייתה קודם מורה וגננת. איפה גרתם אז? איפה גרתם? באתרות כבר? באתרות גרנו ב-23. מ-23 גרתם באתרות? ב-23. ואת נולדת בירושלים או בבית נולדת? את נולדת? נולדים בירושלים. נולדת בירושלים. באיזה בית חולים? הדסה. הדסה בירושלים. על הרצופים. זה נראה שלא היה זוכר. לא, היו בתי חולים גם בתוך ירושלים. לא, היה ביקור אבל... חולים, משגב לדח, היו. בהדסה. כן. כן. אז כמה מנתה הקבוצה שלכם, הגילאים שלכם באתרות? כמה הייתם? בואי נשאל, כמה משפחות הייתם באתרות? באתרות? 14. בשלב הראשון 14 משפחות? אני חושבת שזה מהשלב הראשון. הרבה שנים, אחר כך ב-33, נוספו עוד... כמה? חמש או כמה משפחות. כן. כמה... הכי הרבה משפחות היו באתרות, כמה בסי, כמה היו הכי הרבה? בסי? אפילו לא גמרו לגור שם, 44. משפחות. וכמה חברים היו בכיתה שלך כשהלכת לגן ובית ספר, כמה היו בגילאים שלך? היינו פחות יותר. קודם קבוצה של 10, אחר כך הפרידו אותנו לשניים. הייתם קבוצה של 10? בגיל שלי במקרה. כן. זה היה הכי הרבה. איזה חינוך קיבלתם שם? היה לכם גן? יצאתם החוצה? טיילתם? היה גן. היה גן, היה בית ספר. יש לי פה תמונות, אם אתה יודע. נראה אחר כך. והחינוך שקיבלתם היה חינוך חילוני, אני מבין. לא הייתם, לא היה חינוך דתי באתרות. לא היה דתי, לא היה חינוך. לא, לא. חילוני. כן. ממה התפרנסה המשפחה? מה היה לכם? מהחקלאות. מה זה? מה גידלתם? מה היה לכם? טוב, בהתחלה הרי... בהתחלה עבדו בכל מיני עבודות. ב-23, אני אומרת, הגיעו המשפחות. קודם גרו, הקבוצה הראשונה גרה בקלנדיה, שכרו שם בית, וכולם גרו בבית. כולם גרו בבית אחד? ואז התחילו לבנות את המושבה? מה? ואז בנו את הבתים של המושבה? ב-23 בנו את הבתים, אז עברו לבתים. עברו לבתים. ומה היה לכם? היה לכם רפת? היה רפת והיה לול. ולול? לא, היו מים. אז ממה השקעתם את בעלי החיים? ממה השקענו? היו נוסעים לכפר הערבי, סקנדר או פארס, עם עגלה וסוסים. היה לכם אבל בורות מים, היה לכם בורות, לקחתם, אספתם מי גשמים, נכון? לא, עשו. אני לא זוכרת באיזה שנה, אולי פה כתוב. כן. בנו בור מים אחד גדול לכל המושב. וזה הספיק? לא, נסו לפרה? לכפרים הערבים,
למעיינות הערבים, איסקנדר ופרס. כן? מי זה איסקנדר ופרס? זה שמות שני... מובילי מים? לא מובילי מים, מעיינות מים. המעיינות, איסקנדר ופרס או פרה? איסקנדר ופרה? איזה מעיינות לקחתם מים? משני המעיינות האלה. איך קוראים להם? איסקנדר ופרס? כן. אוקיי. אבל תמיד היה חסר מים, לא היה לכם שפע מים. מתי כבר היה לכם צינור? מתי קיבלתם מים בצינור? מתי? בזמן המאורעות. 36? קיבלתם צינור מים? כן. ואז נהיה יותר קל. ואז נהיה יותר קל, והערבים היו מפוצצים אותו, ושניים נהרגו שם. הבנתי. תחבורה הייתה... היה נהג ינקל. כן, היה נהג עם מסעית, אוטובוס ומסעית, שהיה יחד, נכון? זה לא ככה. זה אוטובוס, רק תא נהג, תא. לסוצרת חלב, ומאחור ישבו על ספסלים. כמה נוסעים יכלו לנסוע באוטובוס? לא יודעת אם 20, אולי 20, אולי פחות. אז היה תא לתוצרת חלב שכל בוקר היה לוקח למחלקה בירושלים. חלב וביצים. כן. וירקות הוא לא לקח? אז בהתחלה לא היו ירקות. בהמשך? לקחו, כשהם היו ירקות, לקחו גם ירקות. לקחו ירקות. לכם היה רק רפת ולול? לכם. כן, לכולם. לכם היה רק רפת? וחלק עבדו בתנובה. עבדו בתנובה, כן. כן. ירושלים. אבא שלך היה מעבר לזה שהיה לו משק, הוא גם היה פעיל, הוא היה כן. פעיל. כן. מה, איזה תפקידים היו לו? מה הוא עשה? א', הוא היה בוועדת חינוך כל השנים. והוא יצא גם לשליחויות. זה אחר כך, כשנגמרה מלחמת השחרור. לא, מלחמת העולם. ואני זוכרת שבמלחמת העולם, כן. כן, ברור. מלחמת העולם. כן. אז הוא אמר שצריך לנסוע לעזור לפליטים להגיע לארץ וללמד אותם לארץ. כן. הוא עבד אז במשביר, והמשביר לא הסכים לתת לו, אמרו שהוא... חיוני. חיוני. אז הוא אמר, טוב, אתם לא רוצים, אז אני מוותר על המשכורת ועל הפיצוצים והכל ונסע. באיזה שנה הוא נסע? ב-45? כן. מי מטפל במשק כשהוא איננו? מי מטפל? שאלו אותו, הוא לא עשית אותם, הילדים. הילדים, האחים הגדולים, האחיות הגדולות שלך ואחיך, האחים הגדולים שלך. האחים הגדולים, האח הגדול היה, אם הוא נולד ב... 20, אז הוא כבר היה בן 25. 21. כן. אז הוא עבד, הוא לא התחתן אחיך הגדול? לא. אז הוא נשאר במשק. כן. הבנתי. עכשיו, בתקופת המאורעות, את ילדה קטנה, בת 10. היינו עומדים על ה... בגיל 10 עמדנו על המגדל, מגדל המים, והוטסנו לנווה יעקב. את? אנחנו, הגיל שלי. איך ידעת להוטט? איך את ידעת, למדת את זה? למדנו איתות. ברצינות. ברצינות. את כבר בגיל 10 היית מאותתת? בגיל עם דגלים? 10 היינו, לא עם דגלים. עם בלילה, עם אורות, עם פנסים. כן. מה, מורס? למדת מורס? כן. יפה.
אתה רוצה עוד מורס, יכולה לתת לך דף, אני חושבת שיש אותו דפים בבית. כן, את יודעת עד היום מורס? אני... אני לא הכל זוכרת פה. בסדר. לא יכולה לזכור. זה יפה. שמה, אני כבר מעל 90. אני יודע, זה בסדר. עכשיו, האם ניסו לתקוף את אתרות במאורעות, בתקופת המאורעות? כמה פעמים. כן? פעם אחת הצליחו להיכנס לשני בתים הקיצוניים. אחר כך הם יצאו, המשפחות האלה אחר כך עזבו באמת. מה, נכנסו אבל, ופגעו באנשים גם? פגעו? לא, פגעו היה באוטובוס כשנסעו מירושלים לעטרות. כן. אבל במושבה עצמה היו נפגעים במושבה? אחר כך היו. מתי זה אחר כך? מתי זה אחר כך? עדיין במאורעות או במלחמת השחרור כבר? מה? עדיין בתקופת המאורעות היו נפגעים? בתקופת המאורעות? כן, נהרגו אחד באוטובוס כשנסעו לעטרות. כן, והשני? השני בזמן התקפה. התקפה. מתי זה היה? ב-37, 8? מתי זה היה? לא זוכר. פחות אני חושב. כן. תגידי לי, המצב הכלכלי של המתיישבים באתרות היה בסדר? אנשים חיו אנחנו בסדר? אנחנו הרגשנו שלא חסר לנו כלום. לא היה חסר. תראה, להגיד שבסדר, היו ביצים, אכלנו ביצים, חלב היה. גבינות, אמא שלך עשתה? כן. עשתה גבינות וכל מיני... כן. כולם עשו. כולם עשו. וירקות גידלתם? לא היה מים לאדמה, לירק בשביל... לא, בשביל הצריכה עצמית. לעצמכם. לא, עד כמה שאני זוכרת, לא. לא, לא היה. להתקלח, התקלחו ברפת. יש לי פה אפילו ציור. כן. של ה... ברפת? מה, היה לכם שם פיילה? לא. כשהפרות היו בחוץ, תלו מהגג. כי... דוד. דוד כזה עם... וזה עם חורים, ושם התקלחנו. וזה בטח היו מים קרים, גם בחורף. בטח. גם בחורף? כן, תמיד. תגידי בבקשה, הפרות, היה לכם חציר? נתתי להם מספור? מה הם אכלו הפרות? גם האוכל מהשדות. הייתם קוצרים להם לאוכל לשדות, או הייתם מוציאים אותם למרעה? לא, היינו קוצרים להם. קוצרים. כל אחד לחצר שלו. הבנתי. אבל הייתם גם צריכים לעשות השלמות, לקנות חבילות קש. לא הייתם צריכים לקנות? זה יותר מאוחר קנו. כן. כמה פרות היו לכם? או, זה אין לך לב. שש, שבע. את היית חולבת גם? כן. למדת לחלוב? כן. כמה זמן? בגיל, בהפסקת צהריים, היינו רצים זה לחלוב. עזרתם, את היית חוזרת הביתה לעזור בחליבה? ואחר כך, וחוזרים לבית ספר אחר כך. כן? ולומדים עד ארבע. היינו הולכים הרבה לטייל עם המורה. כן. לקטוף פרחים, אני... כן. אז היית עוזרת בחליבה? כן, תקופה מסוימת, כן. ואיסוף ביצים גם היית עושה? זה כן, כולנו. כולכם. שמע, אפילו פה הילדים שלי עזרו. כן. פה גם, פה בבני התורות. ברור. עכשיו, מי שרצה ללמוד לימודים מעבר לבית ספר עממי, ללמוד תיכון, נעשה את זה בירושלים? כן. באיזה שעה היה יוצא האוטובוס? מי שבירושלים, מישהו בכדורי,
מישהו ב... ברור. אבל יש כאלה... שני עקבי ישראל. כן, אבל יש כאלה שהיו נוסעים יום-יום לבית ספר תיכון? היו נוסעים לבית ספר לגימנסיה? יש כאלה שהיו נוסעים... לא, היו נוסעים יום-יום, אלא היו שוכרים חדר בירושלים וגרים בחדר ומשם הולכים. ובאים לסוף שבוע רק. כן. את למדת בבית ספר תיכון? כן, בבית הכרם. בבית הכרם בסמינר למורים. אני למדתי בתיכון. התיכון בבית הכרם, כי יש בבית הכרם גם סמינר יש למורים. יש גם סמינר. לא, סמינר למדתי יותר מאוחר בתל אביב. הבנתי. אז את למדת בגימנסיה בבית הכרם. בתיכון. בתיכון, אני אומר. בבית הכרם. וסחרו לחדר? היה לחדר בבית הכרם? יחד עם אחותי. גם אחותך למדה שם? אחותי למדה שם, אחותי למדה כבר בסמינר. יפה. וכל סוף שבוע הייתם חוזרות הביתה? כן. יפה. עכשיו, בזמן מלחמת העולם השנייה, בזמן המלחמה, אתם ידעתם מה קורה עם המשפחה שלכם שנשארה ברוסיה, באוקראינה? לא היה קשר איתם? לא. פעם אחת איזה דוד שלח מכתב שעל השולחן יש לחם או משהו, אתם רואים יש לנו מה לאכול. כן, ככה הוא כתב? כן. הבנתי. זה הכל. ואחרי זה... בטח... רגע, אבא שלי, לפני שאני נולדתי, אבא שלי הביא את ההורים שלו, הוא הביא לעשרות. הסבא שלי נפטר שם. את הכרת אותו? את הסבא, לא את הסבתא, כן. את הסבתא, כן. הוא נפטר לפני שאני נולדתי. הבנתי. והסבתא הייתה איתכם בבית? הייתה בבית שלכם גרה? כן, הייתה איזו תקופה בבית. אחר כך באה אחות, אחות של אבא שלי, ועברה לתל אביב, והסבתא עברה לגור איתה. סבתא שלך? הלכה לגור עם אחות, עם אחות ש... אבא שלי. אחות של אבא שעברה לתל אביב. הבנתי. הבנתי. אבל היו לכם בטח בני משפחה שנספו בשואה. שנספו בשואה. להגיד לך, מה שעל השואה, מי נספה, מה להספה, לא יודעת כלום. לא יודעת שום דבר. עכשיו, לפי החשבון שלי, אם את ילידת 1927, נכון? מה? את נולדת ב-26, נכון? ב-1926. כן. באיזה תאריך? באיזה תאריך נולדתי? כן. 15 בדצמבר. 15 בדצמבר 26. אז את בשנת 1944, את כבר היית בת 18. את גמרת את הלימודים בגימנסיה. גמרת. כן. מה את עושה מאותו רגע? אחר כך הלכנו לתל אביב ללמוד, נפתח כאילו סמינר של ההסתדרות, אני יודעת איך קוראים לזה. כן. איפה, ואז עבר... לתל אביב. לכמה זמן למדת בסמינר הזה? כמה זמן? שנתיים, אני חושבת. כן? מה זה, זה היה מין... השכלה יותר מתקדמת? מה מתקדמת? אתה לא יודע. הסתדרות ושמסתדרות. הבנתי. זאת אומרת, זה סמינר רעיוני, זה לא משהו כזה. איפה זה היה בתל אביב? איפה זה היה? למדנו אחר הצהריים באיזה בית ספר. בית ספר שבבוקר למדו הילדים. בית חינוך? בבית חינוך? מה? בבית חינוך? כן. לא זוכרת אם זה הבית חינוך. ואיפה את גרת כשאת היית בסמינר? אצל הדודה? לא. אלא? אצל אישה. אצל אישה. אז אנחנו פה מדברים על שנת... את היית חברה בהגנה? כן. מה עשית? מה עשינו? מה עשית בארגון ההגנה? כן. היינו מועטטים בדגלים, היינו, אמרתי לך, שומרים בערב
על המגדל. לא, לא, אני לא מדבר על התקופה של אתרות. אני מדבר על התקופה שאת בתל אביב כבר. כן. מה עשית? היית חברה בארגון ההגנה? לא היית חברה בתל אביב בארגון ההגנה. לא. אז אחרי שגמרת את הסמינר בתל אביב, היית בסמינר, מה את עושה? הולכת לעבוד, שלחו אותי לבית הלל, קצה העולם, הלכת לקצה העולם. להיות מורה בבית הלל, במושב בית הלל. כן. גננת היית. גננת היית. גננת. אהבת את העבודה שם? כן. כן? אני בכלל אהבתי את העבודה הזאת, אחרת לא הייתי בוחרת. ברור, ברור. את... מתי את מקבלת את ההודעה שאביך נהרג? איך ההודעה הזאת מגיעה אלייך? אוקיי. קודם כל ידעתי שהוא נסע. כן, ידעת שהוא נסע בשליחות. ידעתי שהוא שם. כן. והייתה... קיבלתם ממנו מכתבים? קיבלתם מכתבים? כן. גם כתבת לו? ואח שלי היה בבריגדה. אח שלך הגדול, הבכור. הגדול היה בבריגדה. כן. גם ממנו קיבלנו מכתבים. את גם כתבת מכתבים אליהם? כן. כתבת. כמה זמן הוא הספיק להיות בשליחות? כמה זמן הוא הספיק להיות? אביך, אביך. כן, כמה זמן? שנתיים. הוא נסע ב-25. ב-45? הוא נסע ב-45. ונהרג ב-47. ב-47. שנתיים הוא היה שמה. והוא פעל לעלייה, לרכז את ההפלה באיטליה. כן, את ההפלה, ללמד אותם איך לחיות, איך חיים בארץ ישראל. הכשרה, זה מין הכשרה כזו של... הוא הכין אותם, הוא עם האום, נתן להם כל מיני עבודות שלא ישבו כמו טמבלים. באיזה מחנות הוא היה? באיזה מקומות הוא היה? איך לפי מה שאני יודעת, הסתובב בכל איטליה. בכל איטליה, הבנתי. תראה, יש פה גם עיתונות. כן, כן. מאחור ש... בסדר. 60 שעברו את האלפים. שם בטרוויזיו, שם בצפון איטליה? מה? הוא קיבל אותם, את אלה שעברו את האלפים מאוסטריה? הוא היה מקבל אותם? לא יודעת להגיד לך. לא יודע. הוא נקבר בארץ. הוא נקבר בארץ. הוא נקבר שם. שם. אחר כך העברנו את הארון, את הגופה, לארץ. והקבר שלו עד היום באתרות. באתרות? כן, על יד ירושלים. כן. יש שם קבר אחים, שאספו את כל העצמות של האנשים ו... אז מה, יש היום קבר אחים של כל מי שנפטר באתרות? כן. אפשר להגיע למקום הזה? כן. זה בתוך המחנה הצבאי שם. התעשייה הצבאית. בתוך אזור התעשייה. היינו כמה פעמים בטיולים שם. אני לא ידעתי שיש שם את החלקת קבר של אנשי האתרות, לא ידעתי את זה. יש שם מפעל של תעשייה אווירית. כן, כן, קרוב שם. קרוב לשדה התעופה. שם, שם. או, נלך לראות. ויש שמות של כל האנשים שקבורים שם? כן. טוב לדעת. אני אגיע לשם. אני אבוא לשם לראות. צריך בשביל זה להיכנס למפעל? כן. שמע, אני אשן לך כתובת של יוסי... שפניאר. שפניאר. אני מכיר אותו, מכיר אותו, כן, מכיר אותו. אם איתו אפשר להגיע לשם. בסדר, בסדר. עכשיו אני רוצה לשמוע, את היית בבית הלל, כשיש באום החלטה על חלוקת ארץ ישראל. את היית בבית הלל.
דרך אגב, מתי את מתחתנת? מה? מתי את מתחתנת? מתי אני מתחתנת? כן. התחתנו כבר בעשרות, באנו שנינו לעשרות. התחתנו בעשרות. באיזה שנה? באיזה שנה? רגע. זה היה לפני בית הלל או אחרי בית הלל? אחרי בית הלל. אחרי בית הלל. אז את עולה לבית הלל, לפי החשבון שלי, את עולה לבית הלל ב-46. 46, 48, כן. כן. אז את גומרת בבית הלל? חוזרת ב-48 לעטרות. 48 את חוזרת לעטרות ומתחתנת בעטרות? כן, אני בחור מבית הלל. מבית הלל. בחור מבית הלל. ולמה לא נשארתם בבית הלל? למה העדפתם לבוא לעטרות? למה העדפתם לגור בעטרות ולא בבית הלל? שמע, בית הלל בכלל אחר כך נעזבה כולה. אבל גם עטרות נעזבה. אני לא יודע. לא, אני שואל איזה שיקול, מה היה כן. השיקול דווקא בעטרות ולא בבית הלל? כי אני מעטרות, ורגע הלכתי כל המשפחה. אוקיי, בסדר, תשובה טובה. תשובה טובה. אז אתם באים לעטרות וגרים בבית של ההורים, או שיש לכם בית משלכם? בהתחלה גרים כמה משפחות בבית אחד. אני אומר אחרי שהתחתנתם. אחרי שהתחתנו. כן. כמה משפחות בבית אחד. והן הגיעו מנחלים ומבארות יצחק. אני לא מדבר על פה. כן. אני מדבר על שם, עטרות. כן. לא, אז לא הגענו לעטרות. אז הגעת ישר לבני עטרות. כן. אז זה לא הבנתי. זה לא הבנתי. אני חשבתי... לא. אני את מבית הלל מגיעה ישר הנה. לפה. כן. לא מגיעה לעטרות שם. לא, קודם. אנחנו מגיעים כפליטים שם ביפו, לאיזה... אני יודע איפה ביפו, בשכונת ג'בליה, משהו כזה. אני לא יודע. אבל אני שואל שאלה כזו. את באיזשהו זמן, בין... גרת גם באתרות אחרי שהתחתנת? אתרות אחרי שהתחתנת? באתרות עצמה לא, כבר לא. אתרות לא הייתה. לא הייתה. אז את מבית הלל עוברת כפליטה ליפו. כן, ואחר כך הנה. אחר כך הנה, אחרי שהמקום כן. משוחרר ביולי, בקיץ. כן. בקיץ, אז מעבירים לפה את אנשי נחלים, ובארות יצחק, ואתכם מעטרות. את בארות יצחק ונחלים עוברים לבתים שלהם אחרי שבונים... להם את הבתים, ואז כולנו מקבלים. אתם נשארים פה, אתם באים כן. מקבלים לפה. אז מתי זה היה, באיזה, אתם עוברים לפה ב-48, 49, מתי את עוברת לפה? רגע אחד. הם עברו ב-43 מפה. מי זה הם? הגרמנים. לא הגרמנים. נו, אלה מבארות יצחק ומי... מבארות יצחק הם עלו ב-43, אבל ב-48, עד 48 הם היו ליד בנגב, הם היו על יד עזה, עד 48, לא ב-43. עד 50, סליחה, ב-53. אה, 53, אוקיי. אז אנשי בארות יצחק היו פה עד מתי? עד שגם עלו להם את הבתים. בתים. ואתם מתי הגעתם הנה? אתם? לפניהם. אנחנו באנו כפליטים, קיבלנו הנה, אז היינו ראשונים שהגיעו הנה. הייתם ראשונים וקיבלתם את הבתים שהיו ריקים. כן. כן, ולפה באו גם אנשי... בארות יצחק. בארות יצחק. ואיפה הם גרו? עד שבנו להם את הבתים? אז אמרתי לך את זה. גרו, אז גרו 2, 3, 4 משפחות בבית. הבנתי, הבנתי. ונחלים גם כן גרו פה יחד איתכם? כן. גם כן. עד שבנו להם את הבתים. כן. ופה,
כשבאתם הנה לפה ב-48, מה מצאתם פה? היו בתים, היו רפתות, היו... מה היה פה? היו שדות דורה. רק שדות דורה? החבר'ה שלנו, הם מצאו בית, גרו כולם בבית אחד, פחות או יותר שאפשר לגור בו, וקצרו את הדורה, וזה היה... מזה חיו. מה? כן. כל המשפחות שהיו באתרות באו לבני אתרות, או שהיו כאלה שהלכו למקומות אחרים? היה כאלה לא, שלא באו. לא באו. אז כמה מהאתרות המקורית באו לגור פה בבני אתרות? כמה? נדמה לי 30. 30 משפחות. 30 משפחות. הבנתי. ותוך כמה זמן אתם ככה מתארגנים ועומדים על הרגליים, ככה מתבססים כמו שצריך? כמה זמן זה לקח? אתה זוכר? אני שואל אותך. אני שואל את הבן שלי. כמה? כמה זמן זה לקח? מה, עד שהסתדרנו? כן, לוקח זמן, שמשפצים את הבתים, שאפשר לגור. קודם גרנו בבתים כמו שהם, עד שהתחלקו, אחר כך ל... אז בבית כזה שגרו, שהגרמנים השאירו, גרו לפעמים שלוש משפחות ביחד? כן. כן. כל משפחה קיבלה חדר או משהו. וככה זה... מי היום, אחרי ש... מתוך המשפחות של אתרות, נוספו עוד אחרים ממקומות אחרים, נכון? כן. מאיפה באו לפה עוד נוספים? מכל מכמה קיבוצים ו... איך, מה היו התנאים שאנשים כדי לקבל פה משק? היו צריכים, היה ועדת קבלה, או מה, איך? רוס, אתה יודע? אני שואל אותך. אני שואל אותך. אתה יודע? כמעט יודעת. לא זוכרת. את לא זוכרת. בסדר. התקבלו מי שבא, העיקר באו מבני, נו, מבני, מיתרות, מבארות יצחק, כן, אבל פה במושב, במושב, בארות יצחק עברו לבארות יצחק. אחר כך הם עברו אחרי שבאו... אני אומר, היה פה אבל מקום ליותר אנשים, לא רק מאתרות נשארו פה. מי עוד נשאר פה? נשארו. ראשית שאנשים נשארו שוב. באו גם כן. אוקיי, אוקיי. ובאו מכל מיני קיבוצים. היה מישהו שהביא מקיבוצים. על מה, מה הייתה הפרנסה פה? על מה התבססתם? היה לכם גם פה רפתות? היה לכם גם כן. פה? כן. לולים? כן. והכל עשיתם בכוחות עצמכם? אני מתאר לזה שקיבלנו איזה שעזרה. הבנתי. במה את עסקת כל החיים? הוראה. הוראה, היית מורה פה? התחלת, אני הייתי הגננת הראשונה פה. כן. עמדתי פה, אחר כך עשיתי הפסקה של לידה, הפסקת לידה, ואחר כך עבדתי בבית נחמיה. גם כן כגננת? כן. אוקיי, ו? בסוף חזרתי הנה. אחרי בית נחמיה חזרת לפה, וגם פה היית גוננת כל השנים? גידלת פה כמה דורות. יפה. את, לגבי הספינה, הספינה, ספינת המעפילים. כן. מי נתן את השם לספינה על שם אבא שלך? מי נתן אותו? אני לא זוכר. יש מישהו מסוים? אני חושבת... לא, אני לא יודע. זה היה בעלייה בית. מישהו בעלייה בית. אני חושבת שהייתה מגבעת ברנר, מה שמה? ברכה חבס? מה? ברכה חבס? לא. לא, היא לא הייתה מגבעת ברנר. אוקיי.
את יודעת שהיה מזל לאונייה הזאת. מה? לאונייה הזאת היה מזל. היא כמעט היחידה שהצליחה להגיע לחוף. זה שבעלה... זה... כן. אבל זה שבעלה... היא נסע לחפש אותו חיים... סירני. סירני, עד הסירני, עד הסירני, כן. היא נתנה את השם לאונייה. אני חושבת שהיא הייתה בין הנותנים את השם. כן. היא באה לפגוש אתכם? את ראית אותה? דיברת איתה? עם עד הסירני? לא. לא. אני אישית לא, אולי מהמשפחה דיברו. איך? אחרי שאביך נהרג, אמך קיבלה איזשהו משהו, פיצוי כספי משהו? מישהו עזר משהו? אני חושבת שלא. לא, את לא שמעת על הדבר הזה. לא. הוא נסע, רצה לסוע נוסע, ומי זה, אף אחד לא הכריח אותו. אז לא משנה. טוב, מה את עושה בחיים היום? איך את מעבירה את הזמן? איך אני עבר? אל תשאל. היום, היום... אני כבר לא עושה כלום. לא צריכה כלום? את לא עושה כלום? לא, יש לי מטפלת. אני לא יכולה לעשות כלום. הבנתי. את כתבת את סיפור חייך? את סיפור החיים שלך את כתבת? כתבתי לפני זה לילדים, איך קוראים לזה, שורשים. אני קראתי, מישהו כתב, יואב אבניון כתב עלייך. אה, מראשון. לא מראשון, מרשפון. מרשפון. אני קראתי... הוא היה אצלי. כן, הוא היה אצלך. קראתי עלייך, על התקופה שהיית שם בבית הלל. הוא אומר שעשית עבודה טובה. מה, את מצטנעת? לא יכול להיות, אני... מה? אני כבר... שמה, אני כבר יוצאת מהעניינים האלה. הראש שלי כבר לא עובד כמו שצריך. טוב. אני רוצה להגיד לך שנהניתי מאוד לשוחח איתך. ולמרות שאמרת לי שיהיה קשה, לא היה לי קשה בכלל. שיהיה לי קשה להוציא ממך משהו, בכלל לא היה קשה. זה היה לא, מעניין. לא, אמרתי שאני לא בטוח שיש מה. אז זהו, את שמעת אותי. ואני, את פתחת לנו צוהר למה זה לגדול במושבה מבודדת, על יד ירושלים. לעבור למושב על יד, מושב על יד הגליל. על יד אצבע הגליל, ובסוף לעבור לסיים פה במרכז, במרכז הארץ. לעבדת, כן, לעבדתי גם בבית נחמיה. כן, זה היה בבית נחמיה, זה בסדר. טוב, אני שמח שבאתי, תודה רבה. אין בעד מה.